צריך לשמוע על הנציב. אין בעיה, כנס. למה מאחור? אתה יכול מפה? יותר נוח לי, נהג. יותר נוח לי פה. אין שום בעיה בכלל. צריך לשמוע על הנציב. אוקיי. 13. בסדר גמור. אוקיי. אתה רוצה לדעת כמה זה עולה? וואלה, לא. אתה מסיע אותי בחינם, לא? מה חינם? סע, סע, נהג, סע. מה זאת אומרת? צא מהאוטו. אתה פה, סע. בוא לפה! סיטואציה אלימה, נהג מונית, עצר לבן אדם, הוא ישב מאחוריו, וכבר זה סמך ראשון. אני אומר לו לאן אתה רוצה, הוא ביצע חניקה, אני אוטומט, ברגע שאני מרגיש חניקה, תחנוק, אני מבטל השחרור על החגורה, אני מגביל את החגורה. פותח בצד שני ביד אחת את החגורה, נכנס לברך, שולט עליו. כתוצאה מזה שאני שולט עליו, הוא יוצא מהאוטו, הוא משתחרר ויוצא מהאוטו. תקיד אותי מות, אני נכנס לשליטה על האוטו. הוא יצא מהאוטו, אני שולט לו על היד ומביא אותו אליי לפה, בלי אלימות. סוגר אותו. לא נותן לו להמשיך את הסיטואציה האלימה.